היי לכולם, אני מוטי. בסרטון הזה נדבר על שימוש בחומרים שונים בתקופת המלחמה. ולפני הכל חשוב לציין שהתוכן של הסרטונים האלה הוא לעודד שיח, להשכיל, למזער נזקים. אין פה שום כוונה או מטרה לעודד שימוש בחומרים לא חוקיים או חומרים בשביל התודעה. אבל ספציפית אני רוצה לדבר על עוד חומרים והאפקט, מה קורה בעצם. אנשים חווים הרבה מאוד סטרס, חרדה, דיכאון, חוסר ביטחון פיזי. יכול להיות שיש להם אנשים שמתו בטבח הנוראי, יכול להיות שיש להם אנשים שהם חטופים, יכול להיות שהבית שלהם נהרס. ורוב העם איפשהו מחובר לזה יותר או פחות, קרוב לזה ברמה המיידית או לא. תגובה טבעית של הגוף שלנו היא לרצות להפחית ולשכך את התחושות השליליות, להרגיע את המחשבות ולהרגיע את הגוף. וזה נעשה באופן טבעי על ידי כל מיני חומרים, בלי לחשוב יותר מדי. אנשים אפילו פונים לאלכוהול בשביל להתנתק מזה, וכמובן אני אפילו לא אכנס למה לא כדאי לצרוך כמות גדולה של אלכוהול. גם כאן אני אהיה קצת יותר רך ועדין ולא יקשיח אם מישהו מוצא את עצמו שהוא צריך לשתות כוס יין בערב בשביל להרגיע את המחשבות ואת הגוף. זה עוד שימוש סביר, אבל שימו לב, אם זה מגיע למצב שאנחנו מתחילים את הבוקר שלנו עם שוטים, אז אנחנו רוצים לחלוטין להתנתק מהסיטואציה, ויש לנו פה בעיה שאנחנו צריכים לפתור, וזה לא הדרך לפתור אותה. אז שימו לב איך החרדה משנה לנו את הרגלים. עוד חומר שהרבה משתמשים בו, זה לא סוד, במתכונת רפואית או לא רפואית, זה שימוש בקנאביס רפואי או קנאביס לא רפואי, וויד, ג'וינטים וכדומה. כמובן שזה עוזר להרגיע, הרבה משתמשים בזה בסוף היום. יש לזה אלמנטים רפואיים, כמובן, לא במקרה רושמים את זה גם כתרופה, אבל שימו לב שיש הבדל בין להלחש לבין להתנתק. אם חוויתם טראומה מאוד קשה, יכול מאוד להיות שזה הפתרון שאתם מוצאים אותו הכרחי, וזה מה שעוזר לכם להתנהל ביום יום. מתישהו נחזור לשגרה, ולנסות איכשהו לדאוג לזה שלא יהיה יותר מדי תסמיני גמילה, כי אם בן אדם היה צורך X כמות ועכשיו הוא צורך פי 10, יכול להיות שאחרי חצי שנה יהיה מאוד מאוד קשה לרדת חזרה לכמות המקורית. ולנסות להרגיע את המחשבות ואת הגוף אפשר לעשות ביותר מדרך אחת, וזה מביא לעוד חומר שאנשים משתמשים בו, וזה תרופות אנטי-דיכאוניות. עכשיו כמובן אני לא רופא ואני לא רושם לאנשים מרשמים כאלה, והרבה גם השתמשו בהם עוד לפני. חשוב להסתכל על החומרים האלה, על התרופות האלה, בצורה הנכונה. הם קצת כמו קביים. הקביים לא יפתרו לי את הרגל השבורה, אבל הם יאפשרו לי לתפקד עם רגל השבורה עד שהיא תחלים. קביים הם לא תרופה לרגל שבורה. אותו דבר, גם אנטי-דיכאוניים הם לא פתרון לדיכאון. הם מאפשרים לנו לתפקד עד שאנחנו מצליחים לפתור את הבעיות שהן המקור לדיכאון. וכאן חלק מהבעיות הן בעיות אמיתיות. מוות, מלחמה, אי ודאות כלכלית גם. כל הדברים האלה הם בעיות אמיתיות, ולא משנה כמה ניקח אנטי-דיכאוניים, הם לא יפתרו אותם. הם רק יאפשרו לנו אולי לתפקד ביום-יום במקרים היותר קשים. אז זה מאוד מפתה, והרבה אנשים הם בגבול שהם לא באמת, הם היו יכולים עדיין לתפקד קצת פחות טוב, גם בלי אנטי-דיכאוניים, וזה מאוד מפתה, כי אז אנחנו מתפקדים קצת יותר טוב בטווח הקצר, אבל זה לא עזר לנו באמת לפתור את הבעיה. אז כמובן, מקרים קשים, תעשו מה שצריך. אנשים עם נטיות אובדניות, SSRIs יכול להציל אנשים גם מנטיות אובדניות. ומאוד מאוד קשה לטפל בבן אדם שהוא כבר לא איתנו, אז קל מאוד להפוך את התרופות האלה לרעים, ואני לא בעד בגדול, אבל תמיד זה תלוי מקרה, ויש מקרים שזה בהחלט יכול להיות הפתרון של זה לאנשים. כמובן, או לא כמובן, אבל לי זה מאוד ברור, תרגול נשימה, לייצר הרגלים, לייצר תנועה פיזית, הם דברים שהם קריטיים, והם דברים שאנחנו צריכים לעשות ברגיל, בלי קשר,
לתקופות מלחמה ולתקופות משבר, הם פשוט יותר משמעותיים בשביל לייצר ולשמור על הבסיס שיש לנו, הפיזי, המנטלי, הכימי בגוף, שמאפשר לנו לעבור תקופות קשות ולתפקד בצורה טובה גם תחת לחץ. אז זהו, אני מקווה שהמטרה של הסרטון הזה זה היה רק לשים לב האם התקופה השפיעה עלינו. כמובן, אכילה, הרבה מאיתנו אוכלים יותר או אוכלים פחות, זה נורמלי, זה בסדר, רק שימו לב, תהיו מודעים שזאת הסיבה לאכילה. ושבסדר, אם עלינו קצת במשקל או קצת ירדנו, כל עוד אנחנו עדיין יכולים לתפקד ואנחנו לא באיזשהו חוסר תזונתי קיצוני, לשים לב, להיות מודעים. תהיו קצת יותר מקבלים עם עצמכם. רובנו לא חווינו מצבים כאלה כל החיים שלנו, וזה הגיוני שאנחנו נחווה ירידות בתחושות החיוביות ועלייה בדיכאון, אבל עם זאת אפשר לבסט את זה. תודה לכולם, אני מאוד